יש את הבדיחה המפורסמת הזאת בעולם הישיבות, שחילונים מפחדים מאלוהים, ובחורי ישיבה מפחדים מהשולחן ערוך. יש בה הרבה עומק. זאת אומרת, יש לנו מערכת טקסטואלית, היא עומדת בפני עצמה, כן? היא במובנים רבים מייתרת את המטאפיזיקה. שלום לכם, כאן דוב הלבוים, ואנחנו בסדרה "קיצור תולדות האלוהים". בסדרה הזו נשוחח עם חוקרים וחוקרות על דמותו של אלוהים ביהדות, כפי שהיא משתקפת בטקסטים מתקופות שונות, מהמקרא וחז"ל ועד כתבים של הוגים מודרניים ותפיסות ניו אייג' אני מזמין אתכם להצטרף אליי למסע מרתק אל דמותו של האל. הסכת ושמע, הפודקאסט של מכון הרטמן. בפרק הזה אנחנו נפגוש את פרופסור ישי רוזן צבי, ראש החוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד באוניברסיטת תל אביב, עמית מחקר במכון שלום ארטמן בירושלים. שלום לך. שלום, שלום. בוא נראה רגע מיהו אלוהים באזור שבו אתה מתמחה במחקר ובעיון ובלימוד שלך. אתה עוסק הרבה במחשבת המשנה והתלמוד, מה שאנחנו קוראים... בדרך כלל חז"ל, התרבות של חז"ל, הספרות של חז"ל, העולם שבא לידי ביטוי בטקסטים שלהם. נזכיר גם כן פרט רלוונטי, אתה בוגר חינוך דתי, ציוני דתי, בחור ישיבה, למדת בישיבת גוש עציון, mm -hmm. הר עציון, mm -hmm. ולמדת באוניברסיטת תל אביב וכן הלאה. זאת אומרת, הסיפור של אלוהים הוא לא איזשהו משהו שבא אליך רק מתחום המחקר. לא, זה... לא, לא, we go way back, בדיוק, <laughs> <laughs> כן. אז אחרי שאמרנו את ההקדמות האלה, בוא באמת נתחיל אולי, ברשותך, עם אחת המשניות המפורסמות ביותר בכל עולם המשנה, והיא המשנה הראשונה בפרקי אבות. שאומרת לנו בצורה ככה פשוטה ותמימה, מושה קיבל משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. יהושע לזקנים וזקנים לנביאים, הם מסרו לאנשי כנסת הגדולה והם מסרו לרבותיהם של התנאים של המשנה. איפה אלוהים בכל הסיפור הזה? זה בדיוק העניין. הרי מה הבעיה הייתה לומר אלוהים נתן תורה בסיני, נכון? למשה. למשה. וזה, אני מזכיר לך, זה מסכת אבות, זאת אומרת, זאת המסכת הכי אגדית, הכי תיאולוגית בכל המשנה. ועדיין הם לא זקוקים לאלוהים שם. וזה בעיניי, זה המסר. זאת המהפכה של המשנה. יש לנו תורה שבעל פה, הרי איזה תורה נמסרה למשה בסיני? תורה שבעל פה כמובן, כי את התורה שבכתב הוא לא נתן ליהושע, הוא נתן לכל ישראל, נכון? היא כתובה ועומדת. אנחנו, יש לנו תורה שבעל פה, והיא עומדת לעצמה. והיא, היא המשנה, הרי זה סלף רפרנס. המשנה שלנו היא בעצם הגילום של תורה שבעל פה, לכן שלשלת המסירה באבות מגיעה עד רבן יוחנן בן זכאי ותלמידיו, אבות המשנה. אז הרעיון הוא שאנחנו עכשיו, יש לנו בעצם את המערכת, והיא עומדת בפני עצמה, אנחנו לא צריכים לברוח כל הזמן למטאפיזיקה. וזה מדהים, זאת מהפכה באמת חסרת תקדים. לגמרי, אבל באמת אולי כדאי שרגע נאוורר את האמירות החזקות שאמרת עכשיו בתמצות רב. בעצם אתה אומר, אם אני מבין נכון, שכשהם קבעו משה קיבל תורה מסיני, הם בעצם שחררו את עצמם מתלות בדמות של אלוהים. הם אמרו, אנחנו פה מתעסקים במה שמשה מסר. בדיוק. עכשיו, הם כמובן לא אומרים את זה במפורש. לא אומרים מפורש. אבל בעצם השלב הזה בשרשרת הופך להיות באיזשהו מובן לא חשוב, כי אנחנו לא חוזרים עכשיו לאלוהים. משה, כשהוא לא ידע, אתה זוכר כל מיני דברים בתורה, אז הוא הלך לשאול את אלוהים, כן? אנחנו כבר לא עושים את זה. אנחנו בעצם, המערכת שלנו מזינה את עצמה, ובמובן הזה אנחנו לא נזקקים לתיאולוגיה. איפה נזכר אלוהים במשנה? בציטוטי פסוקים. כשמצטטים פסוקים, אז הוא מופיע. אבל חוץ מזה, זאת מערכת הלכתית שמזינה את עצמה. אתה יודע, יש את הבדיחה המפורסמת הזאת בעולם הישיבות, שחילוניים מפחדים מאלוהים, ובחורי ישיבה, כן, מפחדים מהשולחן ערוך. יש בה הרבה עומק. זאת אומרת, יש לנו מערכת טקסטואלית, היא עומדת בפני עצמה. כן? היא במובנים רבים מייתרת את המטאפיזיקה. אני זוכר עכשיו, אתה מזכיר לי, כשהייתי בישיבה הייתי מאוהב באלוהים, וכתבתי לו שירי אהבה. אלוהים שלי רציתי שתדע, חלום שחלמתי בלילה במיטה. ואז גילו את זה הרבנים באיזשהו אופן, ולקח אותי איזה רב לשיחה ואמר לי, אנחנו לא, לא כותבים שירי אהבה לאלוהים, זה לא... כן. אנחנו לומדים לא תורה, אנחנו לומדים כן. גמרא, זה כן. לא... זה פסנישט. זה לא מתאים לבחור כן? ישיבה שיעשה דבר כן? כזה, כן. אתה מבין את כן. האבסורד לכאורה שיש בזה? אבל זה לא אבסורד, כפי נכון, שאתה אומר, נכון. זו... אנחנו עוסקים בשור שנגח את הפרה. כן, כן. או בבבא מציאה, נכון, או בבבא כן, בתרה. כן. אה, אבל תשמע, זה לא כל כך פשוט, כפי שאתה בוודאי יודע בעצמך. יש את סוגיית הנבואה, הרי התרבות המקראית היהודית היא תרבות של התגלות. האל מתגלה לאדם, לנביא, למנהיג, למלך, ואומר לו כך וכך. יש התגלות. לאל יש פרסונה שמתגלה. ופתאום באים <laughs> חכמי המשנה והתלמוד ומכריזים מיום שחרב בית המקדש. נפסקה הנבואה, אין יותר נביאים, היא ניתנה לשוטים, לתינוקות של בית רבן. זאת אומרת, אל תשגיחו בדברי נבואה, כי mm. זה לא רציני. כן. בעצם חז"ל חייבים לחתוך את הנבואה. אני רוצה לשאול אותך, כן. האם זה באמת תיאור של עובדה, מיום שחרב בית המקדש נפסקה הנבואה, או שזה פשוט... Euh, מניפולציה תראי, זה של אף, חז"ל. זה אף פעם לא עובדה, כי אנשים המשיכו להסתובב ברחובות ולצעוק, כה אמר אדוני. הנה, ישוע הנוצרי למשל. נכון, ואחרים. עכשיו... יום אחד אמרו, נביא, נביא, בואו נקשיב, ויום אחרי זה אמרו, משוגע. כמו במקרא. זאת אומרת, זה עניין של איך אתה ממשיג את זה. אבל אני רוצה לומר שני דברים. דבר ראשון, זה לא המצאה יש מאין של חז"ל. כלומר, כבר במקרא אנחנו רואים תהליכים, בספרים המאוחרים בעצם, עזרא ונחמיה זה אולי הדוגמה הכי קיצונית, כן? אין וידבר אדוני אל עזרא, וידבר אדוני אל נחמיה, אין התגלות. משהו השתנה, mm. ולכן עזרא הוא סופר, mm. והוא סופר מהיר בתורת השם, והוא דורש את המקרא, והוא קורא בתורה, והוא מפרש אתה, אותו. בעצם אתה מסכים עם גם... במקומות מסוימים חז"ל רואים את הדברים האלה כך, שזרע הוא החז"לניק נכון, הראשון. נכון, ככה הם מספרים את זה. הם אומרים בתחילת בית שני, שיבת ציון, זה כבר אנשי כנסת הגדולה, שם מתחיל עולם המדרש, ובמובן הזה הם ממשיגים את המעבר מעולם ההתגלות לעולם שלהם כתהליך היסטורי. אבל כמו שאתה ככה חוזר ורומז בצדק, זה לא כל הסיפור. כי הפנטזיה של הנבואה אף פעם לא לגמרי נעלמת. ואז הם מדברים על בת קול. מה זה בת קול? איזה מין קול כזה, בלי מקור ברור, נכון? שאנחנו שומעים, לא שומעים, הוא מתגלה בבית המדרש לכל מיני חסידים. שלא לדבר על זה. הם ממשיכים לפרדט מהאפשרות הזאת. אבל שלא לדבר על זה, ופה אנחנו נכנסים אולי לתחום שאתה לא רוצה להיכנס אליו, אבל אני אנסה בכל זאת. הדמויות הגדולות של חז"ל, רבי עקיבא, יורדי המרכבה. זאת אומרת, שהיו בחז"ל כאלה שהמשיכו ואמרו, יש נבואה, יש התגלות, אפשר לתקשר עם העולמות העליונים, אלוהים, יש לו משמעות עדיין, והיו בחז"ל שאמרו, לא, אנחנו נוריד אותו לגמרי מהסיפור. אפשר לספר את הסיפור הזה ככה, שיש חכמים ויש חסידים, ואפשר גם לספר את זה כסיפור דיאלקטי. זאת אומרת, אלוהים, הייתי אומר, אי אפשר איתו ואי אפשר בלעדיו. אנחנו מייצרים מערכת שלמה שבעצם בעומק מייתרת אותו. אבל אנחנו חיים הרי גם עם המקרא, ואנחנו חיים עם המסורת המקראית. המיתוס פועם בתוכנו. נכון. ולכן זה תמיד בעניין הזה, שולם צדק. מנסים להבריח <תאנ> טוב וחוזר מה... אתה מדבר על חוקר הקבלה הגדול, גרשום שלום. שמספר לנו איך כל הזמן יש מערכות של נורמליזציה, שבעצם קוברות את אלוהים תחת החוק והנורמה, וה... וה... והוא כל הזמן פורץ, וכל הזמן יש את הפריצות האלה. המרכבה, וספרות ההיכלות, והזוהר, והקבלה, והחסידות, וקבלת... תארי וכולי, הוא רואה את זה כסדרה של פריצות כאלה, כן? אי אפשר למשמע אבל אתה אומר היית. שהכוחות המנרמלים הגדולים, החזקים של תקופת חז"ל, שזה כמה מאות שנים, ובהרבה מאוד מקומות, אבל באופן כללי, אתה אומר, הכוח הנורמטיבי היה, תפסיקו לדבר עם אלוהים, אלוהים כבר לא מתגלה, <אח> אתם רוצים התגלות, תעשו אותה דרך התורה. אלוהים עכשיו בדלת אמות של הלכה. נכון. הוא נכנס לשם. אבל, וזה חשוב, פרשנות הטקסט לא מצריכה התגלות. בניגוד לקומראן, למשל, למגילות ים המלח, שבהם הפרשן הוא בעצמו נביא. מורה הצדק הפרשן הוא נביא. חכמים לא טוענים שהם נביאים, אלא שיש להם... טכניקות פרשניות, ושהם משקיעים את עצמם, כן, לילות כימים בתורה, והם... המילים, האות הכתובה. נכון, נכון. אני אגיע לאלוהים דרך האות. נכון. אבל רמזת לעוד משהו חשוב, הוא עניין הסמכות. ברגע שיש התגלות, כל אחד יכול לבוא ולצעוק, כן, אלוהים דיבר אליי, ו... וזו הייתה הבעיה אולי. חכמים לא רוצים את זה. הם רוצים מערכת נורמטיבית. האם זה הישרדות, ישי? תראה, יש בזה אלמנט של הישרדות. אנחנו אחרי החורבן, יש הרבה מתחרים, יש את הנוצרים, שבאים גם הם עם הטקסט. יש מלא כתות, מניחיות, ויש... כאלה ואחרות. אז באחרות. חכמים אומרים, לנו יש את בית המדרש. העולם שלנו הוא עולם בית המדרש, וגם אלוהים שלנו הוא תלמיד חכם. Mm. בזה עוד לא נגענו, הוא, נגל, לא הוא, תורל, גם אלוהים, הוא, הוא לא לומד תורה, הוא לומד תורה, והוא תלמיד חכמים, והוא בעצם בין דמותינו, כן? יותר משאנחנו נדמים לו, הוא נדמה לנו. טוב, כן? ככה כן? הם עושים לכל דמויות המופת. נכון, אברהם אבינו תלמיד חכם, נכון, רחם, נכון, דוד נכון? המלך בכלל כל היום עושה גישה כלה וטריה. מה קורה לכינור של דוד המלך, הוא הופך להיות שעון מעורר. לתפילה, ברור. כן. כן, כן. אז, אז באמת הם עושים את זה לאורך כל הדרך, חז"ל, אבל כפי שאתה אמרת לי, זה עולם המשנה. עולם המשנה, עולם ההלכה, באמת מנטרל, אפשר לומר, את האימפקט של אלוהים. אין יותר אלוהים בתמונה, אין משגיחים בבת קול, לא בשמיים. לא צריך אותו, לא, לא צריך, צריך אותו בשביל שההלכה תתנהל כן, כסדרה. לא זקוקים לאקסיומה הזו. חז"ל, בכל אופן, יוצרים עוד עולם גדול. של יצירה, לימוד ופרשנות, זה עולם ההגדה. מדרשים, מדרש רבה, מדרשים אחרים, ושם, לעומת המשנה, לעומת הקבצים של החוק, יש הרבה אלוהים. נכון. בהגדה. נכון. והייתי שמח אם תספר לי, ישי, קצת על אלוהי האגדה. כן. אז בוא באמת נתחיל מהמדרש. כי מה זה המדרש? הוא קורא את התורה, כן? פסוק אחרי הוא פסוק. הוא דורש פסוק. את התורה. הוא דורש את התורה. ושם כמובן אלוהים נמצא בכל מקום, mm -hmm. כן? אז בהחלט במדרש, ואלה אותם חכמים. זה לא שאנחנו יכולים לדמיין את העורכי דין האלה היבשושים של המשנה, ואת המיסטיקנים של המדרש. אם כי היו ספסיפיקציות, היו התמחויות. כן, אבל באמת התמחויות. מדרשו של רבי עקיבא. עסקו במשנה ועסקו במדרש. אנחנו לא בדיוק יודעים איך אם סדר בוקר היה משנה וסדר אחר הצהריים מדרש, אבל עסקו גם וגם. ובאמת במדרש, כמובן הם עוסקים באלוהים. אבל גם שם יש מהפכה גדולה. כי מי זה האלוהים הזה? אז מי זה האלוהים של התורה? הוא קודם כל, צריך לומר, פוליטיקאי, מנהיג. נכון? הוא מוביל, לקח לעצמו עם. מוביל עמים. נכון. עכשיו, לא אמרתי שהוא מנהיג מוצלח, אפשר להתווכח על זה, אבל זה מה שהוא עושה, הוא לוקח לו עם, נכון, והוא מוציא, כן? איך נאמר שם בספר דברים? ראיתם פעם דבר כזה? אלוהים שבא לקחת לו גוי מקרב גוי? זה דבר נפלא. זה האלוהים של התורה. עכשיו, חז"ל עבורם, זה לא כל כך משחק אצלם, כי אלוהים שלנו... זה לא מרגש. לא רק שזה לא מרגש, זה גם לא רלוונטי, כי אלוהים שלנו לא נלחם בטיטוס, mm, כמו שהוא נלחם בפרעה. זאת אומרת, יש פה משבר. יש משבר, משבר. תיאולוגי. איפה נשארים, היה אלוהים בשואה? אילו היינו נשארים רק עם האלוהים הזה, אז בעצם היינו כל הזמן בתחושה של אין. נכון? אין. אלוהים שלנו לא נלחם הוא בטיטוס. הוא לא מתפקד. הוא לא מתפקד. ולכן הם בעצם מייצרים דמויות אלטרנטיביות. בראש ובראשונה, שניים. אלוהים המיסטי ואלוהים של בית המדרש. אלוהים המיסטי הוא האלוהים שאוהבים אותו. עכשיו, כשהתורה אומרת, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, כבר אומרים לנו החוקרים, תשמעו. אין הכוונה שליבך יוצא אליו, כמו ואהבת את הגר, אין הכוונה שליבך יוצא אליו. אלה פרקטיקות, זה התנהגות. אתה רוצה כן? לקיים כן. ואהבת, תיתן צדקה, תלמד תורה, תתפלל. הבעל, אלוהים תתפלל. המיסטי של רבי עקיבא, mm. הוא כבר מושא לתשוקה. שיר השירים, יפה, קודש קודשים. יפה, קודשי. יפה. כאן יש לך כבר ממש אלוהים שרבי עקיבא אומר... אני חושק בו, הוא אני, מת אני עליו, רוצה, הוא מת, הוא מת עליו. עליו, נכון? כי עליך הורגנו כל היום. ובסוף כן? הוא אכן מת, מת, מת עליו, לפי ההגדה. נכון, מתי יבוא לידי והקיימנה, נכון? זאת אומרת, האלוהים המיסטי הוא אלוהים שהוא מושא של תשוקה, של איחוד, מה שאנחנו קוראים אוניומיסטיקה. וזה דבר מדהים בכלל, הדמות של רבי עקיבא, אולי האיש החשוב ביותר בתרבות התלמודית, שהוא דמות כל... כך מורכבת ומעניינת, כי מצד אחד הוא סופר פוסק הלכה ואיש הלכה מובהק, מצד שני מיסטיקן ברמות על עם תשוקה אדירה, אירוטית. עכשיו, זו תופעה ל... שאנחנו אחר כך מכירים אותה לאורך ההיסטוריה. הרמב״ם ורבי יוסף קארו... רמב״ן. הרמב״ן. מה? הרמב״ן. בן. לא בם, בן. בן. בן רבי משה בן נחמן. אבל גם הרמב״ם עצמו, אני קורא אותו כמיסטיקן גדול. מה אתה גדול, אומר? כן, מעניין. כתיאולוג, כמיסטיקן גדול, וכבעל הלכה, ורבי יוסף קארו, והארי, והגר"א, אנחנו מכירים את השניות הדגם הזאת. הדגם הזה קיים. את הדגם הזה אנחנו מכירים. אבל יש גם את אלוהים של בית המדרש. בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, כן? אפילו שניים שעוסקים בתורה שכינה עמהם. זה אלוהים אחר. זה לא האלוהים של האוניו-מיסטיקה, זה לא האלוהים של הארוס של הכמיהה. זה אלוהים שקיים במה בעיסוק הטקסטואלי. אז יש אלוהים של בית הכנסת, של המתפלל, של שיר השירים. יש את האלוהים של בית המדרש. ויש מתח ביניהם. ויש מתח. ואתה יודע, חכמים אומרים במסכת ברכות... לפעמים זה חי באותו מקום ובאותו אדם. נכון, אבל חכמים גם יכולים לומר במסכת ברכות, אני לא מפסיק לקריאת שמע כשאני לומד תורה, כי אני בעולם הזה. אני בזון כבר של אלוהים. כן, זאת אומרת, המתח קיים. אבל גם אלוהים המיסטי וגם אלוהים של בית המדרש הם חידושים, mm -hmm. צריך לומר, על פני האלוהים ה... מקראי, והם חידושים כדי שהם יוכלו לחיות איתו בעולם החדש שלהם. תגיד, דמות האלוהים הזו, שיצרו חז"ל של תורה, שבעצם כפוף לחוק שהם יוצרים בבית המדרש, אלוהים קצוץ כנפיים, הייתי אומר, נטול ארוס, נטול מיתוס, נטול דמות, עשתה טוב לתרבות היהודית, לעם ישראל, מעניין אותי. אני חושב שכן, אבל במובן הזה שאלוהים בוית, כן? ועכשיו בעצם בית המדרש אומר, אל תספרו לי, אלוהים דיבר אלינו ואמר לנו ככה וככה וככה. נפתח את השולחן ערוך ונראה, כן? יש לנו הלכה לכל דבר. במובן הזה יש כאן משהו שהוא באמת מבוית יותר, מופרט יותר, אפשר לנהל איתו קהילה. אתה יודע, זה את הפק חז"ל אהובים מאוד בקטעים האלה על ידי התרבות הפלורליסטית. למה? כל הזמן לומדים את המדרשים התלמודיים על כך שהם משגיחים בבת גול ולא בשמיימי, ופה בארץ קובעים את החוק, וזה על פי רבים, ו... אבל זה באמת מהפכה מטורפת. אני מסכים, זה אני מסכים. זה באמת מסכים, חסר תקדים לאור כל מה שהיה לפני אני מסכים, ובאמת לפניים. רבים מהחוגים הפלורליסטיים מאוד מאוד אוהבים את המדרשים האלה, אבל מאידך אני שואל את עצמי, האם הנטרול המאוד מאוד עמוק הזה, לא יצר בעצם איזשהו קיצוץ כנפיים, גם ליצירתיות היהודית. תראה, אבל דיית זה אף פעם לה... לא היה בפני עצמו. צריך לומר, מהרגע הראשון, מבית מדרשו של רבן יוחנן בן זכאי, ו... יש לנו חלוקת עבודה בין משנה למדרש, בין עיסוק בחוק לעיסוק בין בהגדה. בין החכם לחסיד. בין החכם לחסיד, בין היוריסטים אנשי החוק לבין המיסטיקנים. וזה תמיד מתקיים במתח, כן? אבל זה תמיד מתקיים זה לצד זה. זה לא סתם שהבאנו את הדמויות האלה, שהם היו... גם את הפיזיקונים וגם אנשי הלכה, וזה תמיד מתקיים. גם וגם. קיים, נכון, וזה, אבל גם וגם במתח, לא לאו דווקא גם כן, וגם בהרמוניה. כן, שיש לזה גם פיצול בתוך האישיות נכון. באיזשהו אופן. נכון, נכון. אז אם אנחנו מדברים באמת על אישיות, פרופ' ישי רוזן צבי, בוא רגע נלך אחורה. אתה נולדת משפחה דתית-ציונית, למדת בגוש עציון. אביך פרופסור אריאל רוזנצבי, זכרו לברכה, היה אחד המהפכנים וחוקר דגול של המשפט, ממש עשה מהפכה באוניברסיטת תל אביב, והוא היה אדם מאמין. כן, אגב. כן, בהחלט. בהחלט היה אדם מאמין, וגם היה לו מאוד מאוד חשוב שאפשר לשלב ליברליזם ופלורליזם עם אמונה. זה בער בו, כן, האפשרות הזאת. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בד בבד עם זה שהוא היה חלוץ בפמיניזם ובפלורליזם והקים חוגים פוליטיים בציונות הדתית בכיוון הזה, בד בבד, אתה יודע, כשהוא היה מתפלל 18, הוא היה שם לגמרי. תראה, היו לו תקופות... זה, זה מעניין, אני לא, לא יודע כמה להיכנס לביוגרפיה, אבל היו לו תקופות שונות. היו תקופות שהוא היה יותר לייבוביצ'יאני, ואז הסיפור הוא באמת שאלוהים הוא החוק, ולא מעבר לזה, ואהבת השם זה בעצם הכניעה כלפי החוק. אבל היו לו בעיקר, אני חושב, בשנים האחרונות, גם היבטים רליגיוזיים, הייתי אומר אפילו מיסטיים. מה אתה אומר? כן. וגם היה לו חשוב, אתה אמרת קודם, שאנשים לא יחשבו, נגיד את זה בצורה גסה אולי, ששמאלנות וכפירה חייבים ללכת מאוד, ביחד. מאוד, היה לו מאוד חשוב. והוא גם מאוד רצה שהילדים שלו ילכו בדרכו, אבל אנחנו יודעים שתמיד אנחנו רוצים שהילדים שלנו ישכפלו אותנו, והילדים שלנו יש להם רצונות משלהם. זה כמו מה שאומר הרב קוק על אלוהים, שאומרים שאלוהים שאלוה, שלם. אבל הוא אומר, אלוהים יכול להיות עוד יותר שלם, וקשה לנו לרצות את השלמות מהסוג האחר שלפעמים הילדים מביאים, ואתה באמת אה, הלכת בדרך אחרת, ועבורך היה אלוהים כשהיית ילד כישות, או רק כמשהו שמדברים עליו. תראה, בגיל מאוד צעיר, מאוד מאוד רציתי להיות מאמין. אני קורא לזה מאמין מסדר שני. מתפלל מסדר שני, כלומר, רציתי להיות שאלוהים יהיה נוכח בחיי, רציתי שיהיו לכף היום, מה מחוויות, בישיבה אתה מדבר? בישיבה התיכונית, בכפר הרועה, עוד... כי נטע בא מאמינים. נכון, נכון, אלה שידוע... שמתפללים אתם, ברגש. וצועקים ונמצאים, אתה רואה אותם באקסטאזה. כן, הסתכלתי עליהם ככה מהצד. ואז באיזשהו מובן התורה הייתה המפלט שלי, או התחליף שלי. זאת אומרת, מי שעוסק בטקסטים הוא מקבל סוג של פטור, כן? הוא מקבל סוג של פס, כי יש... אם אתה טוב בלימוד... אתה יכול לאחר לתפילה. זה חצי רשמי, אתה יודע? כן, זה חצי כן, רשמי. כן, נכון, אומרת, אני גם זוכר יש את זה, את כן. יש את הירעים ויש את הלמדנים. יש את שניהם גם, אבל זה נדיר. אבל, אבל הלמדנים מקבלים סוג של פס. אז אני הייתי במסלול הזה. במסלול של הפטורים. <laughs> כן, כן. <laughs> וקרה משהו, זה השתנה במהלך השנים, התחושה הזו. אני לא אדם דתי במובן של פרקטיקות, אבל אף... פעם לא הייתי רליגיוזי. כשהיית מתפלל, אתה עושה את עצמך, כן, או הייתי, משכנע הייתי, את עצמך, לא, או... לא הייתי, תראה, הייתי מתפלל לייבוביצ'יאני, במובן הזה שצריך, כן, צריך, צריך להתפלל צריך שלוש את המילים האלה. צריך להגיד את המילים האלה. כן, צריך להתפלל שלוש תפילות, ולא משנה אם כן, אם, אם, אם אתה... אם נלווה ב, לזה רגש או כוונה. במודה או לא במודה, זה לא, כמו כן. של אומר, זה לא עבודה עצמית, כן? אתה לא עובד את עצמך. אבל כן הייתה לי כמיהה כזאת. עד היום, אני חייב לומר, אני מסתכל על האנשים האלה, אז לפעמים זה סתם, כן, נראה לי עזועים. סתם גינונים, או, או לא, אבל אפילו איזה סוג של לייפסטייל כזה של אבל יש רגעים שאתה אומר, אוקיי, יש כאן משהו. אבל זה לא המסלול שלי, אתה יודע, אנשים... אה, אני באמת במסלול הטקסטואלי, ואלוהים שלי... הוא אלוהי הטקסטים, מצד אחד האלוהים של המסורת, של הטקסטים, שהוא מאוד מעניין אותי, ומצד שני אלוהים שמניע אנשים לפעולות, פעולות מאוד טובות ופעולות מאוד איומות, כן? גם זה מעניין אז אותי. אז בוא נדבר על הנקודה הזו. בעצם אתה אומר, אלוהים זה תבנית שבני אדם, שהאנושות, שעמים, שתרבויות, יוצרות לעצמם. הן מן הסתם עונות על צרכים עמוקים ושטחיים וכל מיני, מכל מיני סיבות. ומתוך נקודת המבט הזו, בואו רגע נסתכל על מה שקורה היום בעולם היהודי. אי אפשר להגיד כמובן שיש דמות אלוהים אחת עבור כל היהודים, זה יהיה מגוחך להגיד אפילו לא לכל החרדים ואפילו לא לכל חסידים בני פלג מסוים כמובן. כל אדם יש לו משהו משלו, אבל בכל זאת, האם יש אופנים מסוימים שבהם אנשים רואים את אלוהים שלדעתך פשוט מזיקים, מזיקים לחברה, שצריך לעשות בהם תיקון, תיקון דחוף? תראה, בוודאי שיש, הרי אנחנו כולנו רואים את זה וחווים את זה. העובדה המאוד מאוד לא נעימה, אבל גם היא עדיין עובדה וצריך לומר אותה, שבכל... סקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, שמוציא כל שנה סקר של מדד הדמוקרטיה. ובכל סקר כזה, ככל שאדם מעיד על עצמו, ואנחנו מדברים כאן על עדות עצמית, שהוא יותר דתי, כך הוא מחויב פחות לזכויות אדם. זאת הטרגדיה שלנו. זאת הטרגדיה שלנו, זה הדבר הראשון שחינוך דתי צריך להתמודד איתו ולעסוק בו. אין כאן הרי שום דבר שהוא מובן מאליו, אין כאן, שום, שהוא... אלה תופעות היסטוריות. אני תמיד, תמיד מזכיר לסטודנטים שלי ולתלמיד, אלה תופעות היסטוריות, כן? המפד"ל ההיסטורית התנגדה למלחמת ששת הימים, כן? תבדקו בארכיונים. אבל זה מה שקורה בעצם מאז 67' ותהליכים הולכים וגוברים, אלוהים נמצא בצד של הכוח, ועל דקה בחינה. זאת אומרת, אתה אומר שהתרבות שצמחה אולי לקראת מלחמת ששת הימים ואחריה, בעצם כמו שאמר, אני חושב שזה היה סולובייצ'יק, אלוהים נכנס חזרה להיסטוריה, כך הוא דיבר על ששת הימים. ולשמה, בשנה... הזאת, בירושלים, הדיבה הנויה. פתאום אלוהים פה, פתאום אדוני צבאות בשערי ירושלים. והתחושה שאלוהים חזר להיות, מה שהוא הפסיק להיות שם אצל חז"ל. כן, הם מעשו באלוהים הבית מדרשית. אבל אולי בצדק, כי פתאום הם אמרו, אלוהים של חז"ל נתן לטיטוס להחריב את המקדש, אלוהים של ששת הימים נתן למשה דיין לחזור לבית המקדש. נכון, זה אלוהי הכוח. אז אולי הם צודקים. אבל תראה את התוצאות, התוצאות הן באמת שהכוחי ועוצם ידי, של שוביניזם, של קסנופוביה. אני רואה, תראה, כאן זה כמובן עניין פוליטי מוסרי, הרי התשובה כאן היא לא תשובה תיאולוגית. זה מה שחז"ל לא נטרלו. חז"ל נטרלו את אלוהים, אבל עדיין אלוהים, אלוהי ישראל, הוא האלוהים ש... בוודאי, העם היהודי, בוודאי שאלוהים הוא אלוהי ישראל. זה אלוהים ששונא גויים, אתה כתבת לאחרונה. ספר על מושג הגוי. נכון, נכון, שיצרו בוודאי. שיצרו חז"ל, שזה יצירה של חז"ל. אבל אני מזכיר לך שחז"ל נתנו לנו הרבה מאוד, אתה יודע, מאגרים, והאחריות היא עלינו, מה אנחנו עושים איתם מה איתן. לוקחים ומה נכון, עושים. נכון. אז אתה צודק שמבחינת התכנים, חז"ל הם מאוד מאוד נקרא לזה לאומיים. ואתה מסתכל למשל על תפילת 18, תפילה שחז"ל נכון. יצרו אותה, היא לא מדברת לא על העולם ולא על הפרט, היא מדברת רק... על עם אין ישראל. אין שם אפילו מלך העולם. יש שם אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, וזה הכל רופא חולה עמו ישראל. למה חולה עמו ישראל? ומה עם שאר החולים? הם גרועים. נכון, אבל... מה שאני ניסיתי לטעון זה שמבחינת הסטרוקטורה שלהם, הם יצרו עולם שמאפשר גם משהו אחר לגמרי. כי ברגע שהכל תלוי בנו ובעולם בית המדרש וביצירה האנושית, ממילא זה נותן לך משאב, זה נותן לך גם כלים. זה לא סתם מה שאמרת, כולם מדברים על תנורו של עכנאי, כולם מדברים על לא בשמיימי. כי אלה הכלים שמאפשרים לנו בעצם להיות חז"ל ולייצר עכשיו יצירה חדשה, ש... תתאים לאופן שבו אנחנו רוצים לחשוב על העולם. אז בוא לעולם. נשחק איתך לסיום, משחק דמיוני, היפותטי, כמובן. נניח שראש ממשלה כלשהו מזמין אותך, פרופ' ישי רוזן-צבי, ללשכתו, ואומר לך, תשמע, אנחנו החלטנו להשקיע הרבה בעיצוב דמותו של האלוהים במדינה, כי אנחנו רואים שזה יוצר בעיות, וצריך... איזה אלוהים היית מעצב למדינת ישראל? לא, לא, אתה לא רציני, אתה לא רציני. היפותטי, היפותטי. אין דיסטופיה יותר גדולה משר האלוהים. אין דיסטופיה יותר גדולה מזה. לא, אבל אני מתכוון, הרי אלוהים שלך, בוא נאמר, אלוהים של ישי רוזנסוי, הוא אלוהים של המוסר. נכון? אתה אדם שמאמין מוסר, אתה מדבר על זה, אתה משלם מחירים כשצריך, כשזה נוגד את האמון. כן, אבל אני לא צריך את אלוהים בשביל המוסר הזה. המוסר שלך יושב בלי אלוהים? המוסר שלי יושב בלי אלוהים. אני מאמין שיש נכון ויש מוטעה, ושצריך להבחין בין שאלות של לייפסטייל, שבהן כל אחד ינהג כדרכו, לבין שאלות של מוסר. אבל אני לא צריך את אלוהים בשביל לא. המוסר. אני כן צריך את אלוהים כדי להבין את בני האדם, כדי להבין את המסורת, כדי להבין את התרבות. אין תרבות אנושית לאלוהים, זאת עובדה היסטורית, כן? אין מוזיקה, אין ציור, כן? תגיד, יש לך איזו השערה מאיפה הצורך של בני אדם? זאת אומרת... נראה שבני אדם לא יכולים, כמו שאמרת בהתחלה, לא יכולים איתו ולא יכולים בלעדיו. תראה, כנראה שבני אדם זקוקים למעבר. בני אדם זקוקים... למעבר. כן, בני אדם זקוקים לחשוב שלא יכול להיות שזה הכל, כן? שזה נגמר ואין כלום. והם זקוקים למעבר. והשאלה, איזה דמות נותנים למעבר הזה? לפעמים ברגעי חולשה הוא מבצבץ לך, האלוהים הזה של המעבר? לא, אני הייתי רוצה לתת לך איזה סדרייה לסיום. תן, תן, תן משהו. אבל אני אומר לך, במובן הזה, אני חי עם הטקסטים והם מספיקים לי. טוב, אולי אני אפגש עוד עשר שנים, אולי זה ישתנה עד אז, ואולי לא. אתה יכול לצפות. אני אנסה. פרופ' ישי רוזנצבי, ראש החוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד באוניברסיטת תל אביב, עמית מחקר במכון שלום מרטמן, תודה רבה לך על השיחה המרתקת הזו. תודה לך. ובכן, תודה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של הסדרה קיצור תולדות האלוהים. אתם מוזמנים ומוזמנות להירשם כעוקבים אחרי הפודקאסט של מכון ארטמן, הסכת ושמע, בפלטפורמת ההסכתים המועדפת עליכם, ולקבל עדכונים שמתפרסמים פרקים חדשים. אני הייתי כאן דוב אלבוים, להשתמע, תודה רבה לכם.